היו ההל של פריס. השווקים שצמחו סביב תשעת ביתני הברזל והזכוכית המצועצעים של בלטר, השווקים שכבשו את הסמטאות ואת הרחובות הסמוכים עד שסתמו את מרכז העיר כמעט לחלוטין. המשאיות הכבדות, טילי הטילים של התיבות, הארגזים והשקים, מריצותיהם של הסבלים, נהיו למטרד נצחי. עבדו ובילו כאן כמעט אך ורק בשעות הלילה. התיירים והסקרנים נדחקו בין הזבנים, הקניינים והסבלים בעלי השרירים של ההל. הם באו להריח את ריח השדה והים, לטעום ממרק הבצלים הנודע ולחפש את עיר מה לדוס. לפני 8 שנים עלה הכורת על אחרוני הביתנים, שיותר מ100 שנות חיים שיוו להם נוי שלא היה קיים מלכתחילה, והצמיחו סביבם ספרות שלמה. חרף התנגדותם של הסוחרים, של המובילים, של בעלי המסעדות ושל בעלי הנוסטלגיה למיניהם, הועברה הכרס של פריז, כך כינה בלזק את ההל, לרנג'יס. 1200 מחסנים, חנויות ודוכני מחר הועתקו כמעט בן לילה אל המבנים החדשים שהוקמו בצידה של רשת כבישים מהירים סמוך לנמל התעופה של אורלי. רנג'יס הוא השוק החדיש והגדול ביותר בעולם לתוצרת טרייה. הוא גדול כמעט כפליים משוק קוונט גארדן החדש של לונדון או מן השוק של מינכן. 2.25 מיליון טון של סחורה, מחזור שנתי של קרוב ל-15 מיליארד פרנק. שטחם של 9 הביתנים העיקריים הוא 320,000 מטר מרובע. הסחורה מגיעה לכאן ב-40,000 קרונות רכבת וב250,000 משאיות בשנה. כל השירותים הדרושים לשוק ענקי כזה מצויים במקום. בתי משרדים ובנקים, מרכז פיקוח אלקטרוני, שירותי מכס, שירותים וטרינריים, וכמובן 34 מסעדות מעולות. 9 הביתנים העיקריים מספקים לחנויות הגדולות ולקטנות, לרוכלי השווקים ולמסעדות, כמויות אדירות של דגים ושל פירות ים. בשר למיניהו, ביום חלש 2,300 טון. פירות וירקות מצרפת ומ60 מדינות. שוו בנפשכם, כל ייצוא העגבניות של ישראל עשוי לספק את צרכיה של צרפת לחצי שבוע. יותר מ300 מיני גבינות ידועים ורשומים בצרפת, ומי שאינו מקנח סעודתו בנתח של גבינה נחשב לאדם שאינו מן היישוב. תרבות השולחן המסורתית או הגרגרנות, כרצונכם, אינה יודעת עונות שנה, כיוון שכך צרפת, שהיא עצמה יצרן ויצואן חקלאי גדול, מייבאת כמויות גדולות של מוצרים חקלאיים. 37% מן הפירות והירקות המשווקים כאן ברנג'יס מיובאים מאירופה, מאפריקה, מאמריקה הצפונית והדרומית, אפילו מניו זילנד. חלקה של ישראל הוא 5%. באחד ממבני המשרדים של רנג'יס מצויים משרדי הסניף הצרפתי של חברת אגרקסקו, החברה לייצוא חקלאי, המרכזת ומשווקת בחוץ לארץ את תוצרתן של אלפי משפחות של חקלאים בישראל. מחזור המחירות הצפוי שלה בשנה זו הוא 112 מיליון דולר, 65 מיליון דולר אחרי ניכוי הוצאות ההובלה באוניות ובמטוסים. חדר התקשורת הזה משרת גם את מרכז ההחלטה האירופי של אגרקסקו. על יסוד המידע הזורם לכאן יכול אגף השיווק לשנות את הניתוב של מוצרים המגיעים מנמל מרסיי למשל, לפי תנודות הביקוש בשווקי אירופה המערבית כולה. צרפת היא הלקוח השלישי בגודלו של אגרקסקו, אחרי גרמניה, הקונה בין השאר הרבה פרחים, ואחרי אנגליה, שהיא הלקוח הוותיק והמסורתי. אולם, ההישג הגדול של אגרקסקו בצרפת הוא בלא ספק שיווק האבוקדו. צרפת קולטת 70% מייצוא האבוקדו של ישראל, 80,000 קרטונים בשבוע, בעונה המשתרעת מחודש אוקטובר ועד לסוף אפריל.
האבוקדו הוא סיפור הצלחה. הוא גורר אחריו כקטר גם סדרה ארוכה ומגוונת של מוצרי חקלאות ישראלים אחרים. תן ליבואן או לסיטונאי גדול אבוקדו, הוא ימכור לך גם תות שדה, סלרי, חצילים, פלפלים ועגבניות, כל מה שיש לנו להציע. זה נכון. תודות חייבים אנחנו למעשה לטעם הצרפתי מצד אחד, וראיית הנולד של המגדל הישראלי מאידך, מכיוון שלמעשה המגדל הישראלי הגדיל כמויות בעבר על סמך תחזיות שהיו פחות או יותר מבוססות על שווקים יותר מסורתיים לשוק הישראלי או לייצור הישראלי כמו אנגליה. והתגלית הצרפתית היא תגלית של טעם שהתאים לפרי המיוצא, התחיל בכמויות קטנות ובעזרת מאמצים מצד אגרקסקו ומאידך ללא מאמצים מצד הצרפתים אלא אימוץ הטעם, הגענו לכמויות שהן למעשה מרשימות ומאפשרות לנו, הייתי אומר, למכור 70% מהכמות הכללית המיוצאת מהארץ של מוצר זה. אולם בנושא אחד, כבד אווז ישראלי, צרפת הינה הלקוח הבלבדי כמעט, וזהו סיפור בפני עצמו. אנו נמצאים בעיירה סרלה, בליבו של מחוז פריגור. בשוק הזה מוכרים זה מאות שנים בשר אווז וכבד אווז, ממנו מכינים את מעדן הכבד, הפואגרה, שכל צרפתי המכבד את עצמו קונה ממנו לפחות פעם בשנה, בעונת החגים של סוף השנה האזרחית. צרפת צורכת 1,000 טון של כבד אווז בשנה, מזה החצי יבוא. היבוא מישראל מסתכם ב-120 או 130 טון בשנה. ההכנסה היא 2,400,000 דולר. אולם כבד האווז הישראלי אינו משווק כאן לצרכנים בתווית של ישראל. הוא נושא תווית מכובדת של פריגור. בערך אחת לשנה קם מישהו וטוען בטלוויזיה למה מוכרים כבד אווז המגיע ממרחקים בתווית צרפתית. אלבר קריה, אחד מגדולי היצרנים, מגן על איכותה של תוצרת הארץ ועל טריותה. Personnellement, nous recevons des foie gras d'Israël. Ils partent de Tel Aviv le matin à 10h, ils arrivent à Orly à 3h, ils sont chez nous dans la nuit. Nous recevons des foie gras des Landes. Ils partent le matin, ils arrivent le soir, il n'y a pas de différence. זהו המוצר הגולמי. מחירו כ-110 פרנק הקילו. מעבדים אותו, ובעיקר מוסיפים לו קורטוב של טרוף, זו הפטריה השחורה הנדירה, שמחירה הוא כ-600 פרנק הקילוגרם, והמוצר הסופי נמכר במחיר העולה פי 4 או פי 6 ממחירו של הכבד הגולמי. 15,000 איש עובדים כאן יום-יום במחסני היבואנים והסיטונאים, בביתנים ובמתקני השירותים. וכל כך כדי להאכיל את 10 מיליון התושבים של פריס הגדולה. 10 מיליון צרכנים שאינם מאמינים בשימורים ובתחליפים, שחיקם נחשב עדין ומעודן, שגם בעידן של משבר, של אבטלה ושל חיסכון, אין הם מוכנים להדיר נפשם מתענוגות השולחן.